ככה בניתי את הדאון של לאנג מהסדרה אבטאר כשף האוויר האחרון. הוא עשוי מעץ ומתכת והוא ממש פשוט לבנייה. אז איך הוא עובד? הדאון בנוי משלוש שכבות של עץ שסרטטתי וייצרתי בעצמי. בשכבה האמצעית נמצא המנגנון של הכנפיים, שעובד כמו מניפה, ככה שלכל כנף יש שני צירים. ציר אחד של גוף הכנף, והציר השני של השלד, שעשוי ממתכת. בעזרת קפיצים שמחוברים למוט עצמו ולכל גופי הכנפיים, הכנפיים נפתחות בעצמם. לבסוף, בעזרת בד כתום, גזרתי את הצורה של הכנף, חיברתי אליה את השלד, וחיברתי את כל השכבות של העץ ביחד. אבל כדי לשמור על הכנפיים סגורות, בניתי להם מעצורים, שברגע שאני מוריד אותם כלפי מטה, הכנפיים נפתחות לבד, מה שנותן להם את המראה היפה בדיוק כמו בסדרה. אם אתם רוצים לבנות אחד כזה בעצמכם, מוזמנים לשלוח לי הודעה באינסטגרם ואני אשלח לכם את הסרטוטים. אבל השאלה האמיתית היא, האם אני יכול לעוף איתו? ולצערי, התשובה היא לא. אבל אני עובד על גרסה חדשה שלו שאני אשכרה אוכל לעוף איתה, וכמובן שנוסיף לו מקום לחטיפים. תוודאו שאתם נרשמים לערוץ כדי להישאר מעודכנים ברגע שהסרטון עולה, וכמובן כדי לראות עוד פרויקטים שבניתי. אם אהבתם את הסרטון הזה אתם חייבים לצפות באחד מהסרטונים האלו, שם תראו איך אני בונה את הפרויקטים האלה במציאות. אם אתם רוצים לקבל עוד תוכן מהסוג הזה ולעזור לערוץ הזה לגדול, מוזמנים ללחוץ על הכפתור שכאן, להפעיל את הפעמון כדי לקבל עדכונים חמים כל פעם שעולה תוכן חדש, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.